שלום לכולם. כולכם ודאי שמעתם על הטכנולוגיה החדשה. היא חכמה מאיתנו, יעילה מאיתנו ומאיימת להחליף את כולנו. אני כמובן מדבר על האקסל. אם הייתי מתחיל את ההרצאה הזאת בשנת 1979, כנראה שהייתי מתחיל אותה ככה. אז יצא פיזיקל של אפל ואימה להחליף מחלקות שלמות שהיו עסוקות בעבודה המפרכת של עדכון ועריכת גניונות נתונים. היום אנחנו יודעים שהאקסל הוא כלי שמשרת אותנו, מייעל את העבודה שלנו ועוזר לנו להתעסק במהות ובעיקר. אני מזמין אתכם להסתכל על AI בצורה דומה. אז אני ליאב, מנהל מוצר באיביי, ורוצה לשתף מהניסיון שלנו על שילוב עבודה ידנית וטכנולוגיות AI. אני רוצה לשתף את המקרה הפרטי שלנו, כדי שאולי תיקחו מזה משהו לעצמכם, לארגון שלכם ולבעיה שלכם. איך אנחנו למדנו ששילוב טכנולוגיות AI ועבודה ידנית עוזר להגיע לעבודה יעילה יותר, איכותית יותר ולהוריד עלויות. אז בואו נתחיל. אני אשתף אתכם במסע שלנו באיביי ליצירת הקטלוג. איך ניסינו לעשות את זה בצורה ידנית, ניסינו להחליף את העבודה הידנית ב-AI, ואיך למדנו על השילוב הנכון שעבד הכי טוב בשביל היוסקה שלנו. אז קצת על eBay. את eBay כנראה שכולכם מכירים. eBay היא פלטפורמת מסחר מקוון שמשרתת מעל 190 שווקים ברחבי העולם. מעל 135 מיליון הקונים שלנו מחפשים באופן תדיר את הפריט הבא אותו הם רוצים לקנות, מתוך 1.7 מיליארד הפריטים באתר. כן, 1.7 מיליארד פריטים. כולכם ודאי מבינים את כמויות המידע ההיסטריות שאנחנו צריכים להתמודד איתם, במיוחד בהתחשב בעובדה שעל כל פריט כזה נשמר כל המידע שמתאר אותו, את חיי המדף שלו והאינטראקציה השונה שלו עם הקונים והמוכרים שלנו. אז 1.7 מיליארד הפריטים האלה עולים על ידי שלל המוכרים בפורמטים שונים, כאשר כל אחד רואה לנכון לספק את המידע שהוא חושב שיעזור לאותו פריט להימחר. מה שגורם הרבה פעמים לדברים להיראות ככה. אחד האתגרים שלנו במרכז הפיתוח והמחקר בארץ הוא לייצר את הקטלוג של eBay, שיעזור לארגן את המידע ולהעצים את החוויות השונות של הקנייה והמחירה באתר. אז איך זה נראה? מוצר בקטלוג פחות או יותר ייראה ככה. הוא יכלול את הכותרת, את האספקטים, האטריביוטים השונים שמתארים אותו, כמו מזהים, יצרן, מידות, צבעים שונים. בנוסף, אנחנו נמפה את כל הפריטים השונים שקיימים לאותו מוצר באתר. ככה שאם אתם קונים, יכול להיות שתתחילו את חוויית הקנייה שלכם בגוגל, תוכלו לחפש את המוצר שלכם ולהגיע לדף נחיתה שיכלול את המידע המוצרי מתוך הקטלוג, ויראה לכם את שלל האלטרנטיבות שיש לכם לרכישת אותו פריט באתר. אם מוכרת תרצה למכור משהו באתר, היא תוכל לחפש מתוך קטלוג המוצרים שלנו את המוצר המתאים, מה שיעזור לה ויחסוך לה זמן יקר במילוי הפרטים השונים הנדרשים בשביל להעלות את הפריט לאתר ולעזור לקונים השונים באמת למצוא אותו ולקנות. אחד האתגרים שיש לנו בבניית הקטלוג של eBay זה הכיסוי המלא. בשביל לייצג נאמנה חוויות ורטיקליות, אנחנו חייבים לוודא שיש לנו ייצוג לכל פריט ופריט תחת אותה קטגוריה. ומנגד, איכות היא ערך עליון עבורנו. בשביל, אם נטעה בתקלה קטנה באיכות, בשלב הראשון יכול להיות שזה יגרום לבעיות בפונקציות השיטוט והחיפוש באתר, ובשלב מתקדם הדבר הזה יכול לגרום ממש לחוסר אמון של הלקוחות שלנו בפלטפורמה. לדוגמה, אספה נעליים שמחפשת אותו מודל נעליים נדיר ויקר, יכול להיות שיגיע לאתר שלנו ויראה את שם המודל רשום בצורה קצת שונה ממה שהוא מכיר. הוא כנראה יפקפק ויחשוב פעמיים האם הוא רוצה לרכוש בפלטפורמה שלנו או ללכת לקנות במקום אחר. או אפילו יותר חמור, נגיד והוא רכש את אותה נעל והגיע לידיו נעל אחרת בגלל טעות שעשינו בקטלוג, כנראה שהוא יבטל את הרכישה, יאבד אמון מוחלט וילך לחפש במקום אחר את אותה נעל וגם יספר את זה לכל החברים שלו. אז באיביי יש קבוצה גדולה של אופרציה. בעבר הם היו עוברים ברמה יומיומית על כל הפריטים שעולים על ידי המוכרים השונים לאתר, ואתרים נבחרים ברחבי האינטרנט ומחפשים את המוצר הבא להוסיף לקטלוג. התהליך נראה פחות או יותר ככה. בשלב הראשון הם עשו ולידציה ראשונית להבין שהם מצליחים לזהות בצורה חד-חד-ערכית את אותו פריט ולהבין מה הוא בכלל. רק אם הם הצליחו, הם ממשיכים לשלב הבא
בו הם בודקים האם המוצר הזה כבר קיים בקטלוג או שיש צורך להוסיף אותו. במידה והבינו שהם רוצים להוסיף אותו, הם מעשירים אותו עם כל המידע הרלוונטי שהצגתי קודם והתמונות, ומוסיפים לקטלוג. על פניו נראה תהליך די פשוט, אבל כשהסתכלנו על התוצרות, ראינו את שני הדברים הבאים. 80% מהפריטים לא באמת מבשילים להיות מוצר בקטלוג. כל העבודה הזאת פשוט נזרקת לפח בשלב הוולידציות. בנוסף, אמנם לוקח כ-8.5 דקות ליצירת מוצר, אבל אם מסתכל רק על קטלוג הסניקר שלנו, שכולל כ-200,000 מוצרים, בלי לדבר על כל המידות השונות, הדבר הזה מסתכם ב-28,000 שעות אדם ועבודה. נוסיף את זה לעבודה שנזרקת לפח, ומדובר במעל 50,000 שעות אדם ועבודה, רק בשביל להגיע לקטלוג הסניקר שלו, שלנו, בלי אפילו לקחת בחשבון את התחזוקה שלו. כולנו מבינים שהדבר הזה באמת לא יכול להיות השיטה שלנו לאורך זמן, במיוחד עם המטרה שלנו להגיע לקטלוג המלא של העולם, שכולל לערכתנו כ-1 מיליארד מוצרים. אז הגענו לקטלוג מאוד איכותי שעשה עבודה נפלאה בחוויות השונות באתר, אבל זה פשוט לוקח לנו יותר מדי זמן. אז כמו מהנדסים טובים, ביקשנו בקבוצת הפיתוח והמחקר שלנו לפתור לנו את זה באמצעות AI. וכאן יצאנו למסע אלגוריתמי שלנו בניסיון לייצר את הקטלוג בצורה אוטומטית. הוא כלל 4 שלבים אלגוריתמיים עיקריים. בשלב הראשון, אספנו את כל אותם מקורות מידע, הפריטים השונים שעלו על ידי המוכרים שלנו לאתר, ואתרים נבחרים ברחבי אינטרנט שעשינו להם קרולינג, והשתמשנו בטכנולוגיות כמו NER ווילד בשביל לחלץ את כמות המידע המקסימלית שאנחנו מצליחים מהטקסט ומהתמונות, ולהשאיר כל פריט ופריט כזה. בנוסף, נרמלנו את המידע לשפה בה הקונים והמוכרים שלנו מדברים. אחרי שנרמלנו ואספנו את כל המידע, חילקנו אותו לקבוצות השונות, הקלאסטרים, כאשר כל קלאסטר כזה מייצג מוצר פוטנציאלי בקטלוג ובעולם. השתמשנו במודל ה-Deep Learning BERT, שעבר אימון וקיול על השפה של הקונים והמוכרים שלנו, והשתמשנו ברזנט לאיבוד תמונה, ויצרנו את אותם וקטורים שמייצגים את המידע הטקסטואלי והוויזואלי של כל פריט. הפתמנו אותם בצורה כזאת שיעזרו לנו לזהות את הקרבה ביניהם ולבנות את אותם קבוצות ברמה הקונסיסטנטית ככל האפשר. אחרי שיש לנו את הקבוצות השונות האלה, שכל אחד מהם הוא מוצר פוטנציאלי בקטלוג, היה צורך לחשב את המידע שייצג את אותו מוצר. השתמשנו בגרדיאנט בוסטד טריז ופיצ'רים כמו כמות ההסכמות בתוך הקלאסטר ומחוץ לקלאסטר, בשביל לחשב את המידע הכי מדויק וקונסיסטנטי שהצלחנו שייצג את המוצר בקטלוג. כאן כבר יש לנו מוצר פוטנציאלי בקטלוג. השלב האחרון היה רק בקרת האיכות, שכללה שני דברים עיקריים. אחד, להבין האם המוצר הזה כבר קיים בקטלוג או לא. כאן השתמשנו בטכנולוגיות דומות ובהשוואת הוקטורים של המוצר הפוטנציאלי ומוצרים שכבר קיימים לנו בקטלוג. והחלק השני, השתמשנו בקלאסיפיירים שונים בניסיון לחזות האם המוצר הזה עומד בדרישות האיכות המינימליות בשביל לשרת את החוויות השונות באתר. אז חיברנו את הכל בתשתית AMLית מרשימה, והלכנו והסתכלנו על התוצאות. הדבר הראשון שראינו שאנחנו מצליחים לאבד את כמויות המידע ההיסטריות האלה בקצב בלתי נתפס. מה שלקח קודם 50,000 שעות אדם, לוקח עכשיו 5 שעות. ב5 שעות הצלחנו לייצר את כל הקטלוג של סניקרס בצורה אוטומטית. אבל כשאנחנו מסתכלים על האיכות של הדברים, אנחנו מצליחים להבין שהם מגיעים רק לאחד משני המצבים הבאים. וזה כנראה מוכר לכולכם, או שהצלחנו להגיע לאיכות מאוד מאוד גבוהה שדי מחכה את מה שעושה בן אדם, אבל בכיסוי מינימלי, או שהצלחנו להגיע לכיסוי נרחב שיכול לשרת נאמנה את החוויות הוורטיקליות, אבל באיכות לא משהו. זה אומר טעויות פה ושם על אספקטים שונים, וגם אחוז דופליקטים גבוה בקטלוג. הדבר השלישי ששמנו לב, שהביצועים של האלגוריתמים שלנו פשוט לא מצליחים להחזיק לאורך זמן. אנחנו חיים בסביבה משתנה, ביוצאים לעולם מוצרים ברמה היומיומית, ויש צורך לעזור לאלגוריתמים שלנו ללמוד את השפה המשתנה, בשביל שישמרו על אותם ביצועים. כאן הבנו שאין לנו ברירה, ואנחנו צריכים למצוא את הסינרגיה הנכונה, ולראות איך אנחנו שוזרים את שתי הפתרונות זה בזה, כדי להגיע לפתרון האופטימלי עבורנו. אז בואו נחזור לתהליך הידני. הסתכלנו וחשבנו איך אפשר לייעל אותו ולשפר אותו ככה שנצליח ליהנות משתי העולמות. הדבר הראשון שתקפנו זה הפח.
אנחנו יודעים ש 80% מהעבודה כבר נזרקת לפח בשלב הוולידציה. אז החלפנו את האינפוט לכל אותה עבודה ידנית, ככה שמעכשיו הם עברו על התוצר של אותו קטלוג שהצלחנו לייצר בצורה אוטומטית, שהוריד להם הרבה מהרעש והמידע לא נכון, ורק זה הוריד משמעותית מ-80% ל-20% את העבודה שנזרקת לפח. הדבר השני שעשינו זה יצרנו את ערוץ היצירה האוטומטית. ערוץ מקביל, אנחנו אמנם יש לנו כיסוי מאוד קטן של קטלוג איכותי, אבל במקומות האלה אנחנו נרצה להתחיל לייצר את הקטלוג בצורה אוטומטית, מתוך כוונה לנסות ולהרחיב ולהגדיל את הערוץ הזה לאורך זמן ולייצר יותר. הדבר השלישי שעשינו, ואולי הכי מעניין, זה הסתכלנו על כל פעולה ידנית שנעשית במהלך הדרך, ואמרנו איך אנחנו יכולים לקצר את הזמן בו בן אדם צריך להשקיע בפעולה הזאת. אז זה התחיל ממקורות ולידציה שונים שסיפקנו לאנשים, והמשיך בממש סט האלטרנטיבות של הערכים השונים שיכולים להתאים לכל אספקט ואספקט, עם רמות הביטחון שאנחנו יכולים לתת מהאלגוריתמים השונים שלנו, כדי שכל מה שהבן אדם יצטרך לעשות זה רק לבחור ולא ללכת ולעשות את המחקר השלם בעצמו. לדוגמה, הצפנו להם את סט התמונות למוצר פוטנציאלי, שדורג על ידי האיכות והרלוונטיות של כל תמונה ותמונה, ככה שבמקומות הגבוהים יהיו התמונות הכי מתאימות לדעת האלגוריתמים, וכל מה שהם יצטרכו לעשות זה לבחור את הנכון ביותר. הדבר האחרון שעשינו, אבל אולי הכי חשוב, זה יישמנו את מנגנון האיזון החוזר, ככה שכל פעולה ידנית תשמש אותנו לאימון ושיפור לאלגוריתמים. ככה שכל פעם שבן אדם מוסיף מוצר לקטלוג, אנחנו גם מרוויחים עוד הרבה מידע שמשמש בתורו לשיפור כל האלגוריתמים שלנו, ושהם יעזרו ליצירת המוצר הבא בקטלוג, וכן הלאה. אז יישום כל הרכיבים האלה ביחד עזר לנו להגיע לפתרון יעיל משמעותית, להוריד את העלויות ויצר לנו את היכולת להתרחב לעוד ועוד אזורים בקטלוג איכותי. אז נסכם את השיעורים המרכזיים שלמדנו במהלך הדרך. אחד, כולנו מבינים ש-AI יכול לטעות. במיוחד אם לא אומן על מספיק מידע מייצג ואיכותי, או שפגש דוגמאות בפעם הראשונה. שילוב אנשים בתהליך קבלת ההחלטות יכול לעזור לזהות ולתקן את אותם טעויות, מה שיעזור לקבל אוטפוט יותר איכותי ומהימן, ולבסס את האמון במערכת ולהוריד את הסיכונים הכרוכים ביישום מערכות AI. בנוסף, ומצד שני, AI יכול לעזור בניתוח וארגון כמויות מידע גדולות. הוא יכול להוריד משמעותית את הרעש איתו בן אדם יצטרך להתמודד, להוריד את כמות העבודה הידנית שצריכה לעשות כדי להגיע לתוצר איכותי. בנוסף, יישום מנגנון חוזר הוא חלק קריטי בדיזיין של מערכת AI. בלי מנגנון כזה, תהיה דגרגציה לאורך זמן של הביצועים שלה. זה דורש הרבה מאוד עבודה ולא תמיד נעים, כדי לוודא שכל הסנאפשוטים יילקחו בצורה כזאת שנוכל להשתמש במידע בשלב יותר מאוחר. זה גם לא יראה לכם את הערך בשלב ראשון, אבל יישום פידבק רציף ואיכותי יעזור למערכת להתאים את עצמה לסביבה המשתנה, ישפר את הביצועים לאורך זמן, ובסופו של דבר יוריד את העלויות. אז לסיכום, אין לכם מה לפחד מ-AI, הוא לא בא להחליף אותנו. הוא מביא איתו הרבה דברים טובים, כמו לדוגמה, כל התמונות במצגת הזאת הם תוצר של AI. מצד שני, אל תתמסרו לו באופן מוחלט, כי יש דברים שעדיין בני אדם יודעים לעשות בצורה טובה יותר. אני ממליץ לכם בפעם הבאה לראות איך אתם שוזרים זה בזו, טכנולוגיית ה-AI והעבודה הידנית, כדי להגיע לפתרון האופטימלי עבורכם. תודה רבה.